שינוי שהוא מהיר מדי, הוא נחווה כטראומה. כל דבר שהוא מין שינוי קיצוני, פתאומי, הוא נחווה כטראומה. ולכן השינוי הוא בדרך כלל הדרגתי, הוא נעים, זה הליכה, כמו שאני אדבר היום, אנחנו הולכות, לך לך, זה לא שאנחנו רצות עכשיו, אנחנו לא קופצות מדלגות באוויר, אנחנו הולכות, לאט לאט, בביטחה, עם הקדוש ברוך הוא ביחד, עם התמיכה של כולנו, אנחנו נגיע לחוף מבטחים, בעזרת השם. טוב, עוד משהו שעלה כאן למישהי, מי שרוצה לומר, לשאול, כן. מה השם שלך? נחמה. נחמה, אוקיי. יש הרבה פעמים שכאילו צריכים, רוצים את הצילום ומצליחים אפילו, אבל האנשים שבסביבה לא מקבלים. נפלא, נכון. אז זה ממש פתח. זה בדיוק השיעור שנדבר היום, הלך לך ממולדתך בעצם, זה הלך לך ממולדתך, זה כל האנשים שמתחילים מסביבי, ולפעמים הם לא מכירים אותי אחרת, אז הם איכשהו מעכבים את השינוי הזה, אנחנו צריכות לדעת איך להתמודד עם זה כמובן, איך להיות יותר בטוחות בתהליך שלנו. מה שזה עושה, כן. לעצור. אבל זה לא חייב, זה לא חייב. אנחנו בעזרת השם נתייחס לזה ונקבל את הכלים איך זה שזה לא יעצור, כי זה גם, זה לא חייב לעצור. זה באופן טבעי זה יכול לקרות, אבל זה לא חייב, כן? בעצם כל מה שאנחנו נלמד פה זה איך להיות מעל הטבע. איפה? מעניין, יש פה איזה... עבר לי פה איזה משהו. אני אבקש לסגור את הפלאפונים, כל מי שנכנסה, בעזרת השם. שתסגור את... אוי, אז מצאתי את זה. אוקיי. עוד שאלה שהתעוררה, בבקשה. כן, אנחנו נראה. תראו, יש פה... אנחנו נבדוק את העניין הזה. תראו, בהתחלה בדרך כלל באמת יש הרבה, ואנחנו לאט לאט מתגבשות. מי שבטוחה שהיא רוצה לצאת לדרך, נשארת. ומי שבספק אם היא רוצה לעשות שינוי, אז כן, נשארת איתן. לא, לא חסר כלום, מצאתי את... בסדר, זה על און. הכל בסדר. איפה, גם אם נשאר כולם. כן. אם נשאר כולם, אז מה? אז הכל יהיה בסדר. טוב. את חושבת שכדאי שאני אדבר כן עם הרמקול? כן, הם אמרו שהם לא שומעות? אחת, שתיים. אל תדאגו, הקדוש ברוך הוא איתנו, ותמיד הוא לא עזב אותנו, וכל מי ש... כל מי שהייתה בסדנה עד כה, היא במשך, במהלך השנה השלמה, היא יצאה מרוצה. אז זה אני יכולה להבטיח לכם, הבטחה אישית. רק רגע. די חזק. כן, אז מי אמרה שהיא לא שומעת? זה, אנחנו ננמיך את זה שזה יהיה נעים יותר, בלי קול מתכתי. עכשיו זה בסדר? טוב. טוב, אז אנחנו בעזרת השם נתחיל. נתחיל את השיעור שלנו, של בעצם השיעור הראשון של לך לך. ואני אומרת את זה תמיד. אני אומרת רגע בסוגריים, לאלה שהיו בשנה א', שלחתי במייל איזשהו, בהתחלה מי שראתה את זה לפני איזה שבועיים, איזשהו מכתב. חשוב לי שתקראו את זה, כי זה יעזור לכם להפנים את החומר למקום אחר, להיות במקום יותר עמוק. כי באמת מה שאנחנו עומדים עכשיו זה דברי תורה, אז הם נצחיים, והם כל שנה נכנסים לרובד אחר בתוכנו. אני אשתדל בשבוע הבא להדפיס לכם את זה, אבל מי שיש את זה עוד במייל, אז תקראו שם את מה שכתבתי. באמת, כן הייתי רוצה איזשהו קצת סבב היכרות, להתחיל לפחות עם כמה אנשים שהן רוצות להציג לנו את עצמם. אני מזמינה את אלה שכבר כאן כמה זמן, כן, כאן, כי מי שרוצה להתחיל, לומר משהו, אולי תתחיל עם התמונה שלה, מי רוצה? יופי, שפרה, כן. נעים מאוד, שפרה. אני השנה שלי שתקעת. מאוד התלבטתי אם להמשיך, כי הייתי גם בשנה א', והייתי בטוחה שכבר יש בי את הכל, וזה בסדר. גיליתי בחודשיים האחרונים שאני זקוקה לזה כמו חמצן. זה פשוט, תיקון תחזוקה זה משהו שפשוט אי אפשר לדעת את זה. אמנם זה נותן כוח, חשיבה וכל כך, אבל השם מזמן לנו ניסיונות שהם חלקים בשבילנו, זה אותה גדר בשינוי הדרך, ואנחנו לא תמיד יודעים איך להתמודד עם זה.
זה ממש צורך הכרחי. זה פשוט כאילו משהו שנותן כוח. הרבה מהמשפחה אומרים לי, לא, את כבר למדת, את כבר יודעת, מה תלכי לשמוע עוד פעם, עוד פעם? לא, זה לא עוד פעם, זה כל פעם ניסיון אחר, זה כל פעם תקופה אחרת, זה כל פעם, זה פשוט כל הזמן אנחנו צריכים את זה, זה כמו... זה כמו שאי אפשר יום אחד בתפילה, זה ממש דברי הרבה, מה שאת אומרת, כן, זה ממש כתוב ככה. גם באיזשהו מקום כאילו הייתי מדברת ואומרת, מה, בסוף אני לא מתמודדת עם הניסיון כמו שלמדתי, אבל זה כנראה כמו שהאמונה, שפשוט אם עוזבים אותה על מרפא, זה נראה שזה לא דבר. נכון, כן, באמת. זה שריר, אוקיי? אז כמו שנגיד, אנחנו לא נגיד, הלכתי שנה למכון כושר, אז השנה אני לא צריכה לעשות שום התעמלות. כי זה משהו שאני כל הזמן צריכה לתחזק, כמו שאת אומרת. אז הדברים האלה כתובים במקורות. האמונה זה מה שכתוב בהרצאת מבוא, וזה מה שאמרתי בהרצאת מבוא, בגלל זה חשוב לי שכולן ישמעו ויקראו את הדברים האלה. כי כשם שנצרך אדם לאוויר ומזון לצורך קיום גופו, כן צריך מזון גם לנפשו, רוחו ונשמתו. אוויר לנפש מהו? האמונה. בלא האמונה אין קיום לנשמה. אז באמת, אפילו אם כביכול שמענו והיינו וזה, בכל אופן זה כמו חדר כושר רוחני. אנחנו צריכות להיות בכושר כל הזמן עם האמונה. כי כל הזמן, כמו שאת אומרת, הניסיונות מתחדשים. הבעיות צצות כל פעם ממקום אחר, מכיוון אחר, ואנחנו צריכות להיות מאוד מאוד חזקות בשרירי האמונה שלנו. וזה מה שאנחנו עושות פה בעצם, כל מיני רובדים וזוויות, על זה אנחנו עובדות. אז לכן גם כל אחד צריכה לדעת את זה, זה דבר שאנחנו נתחיל איתו וצריך להמשיך איתו כל החיים, או בעצמנו לתרגל, או באמת כל הזמן להיות בקשר עם החומר ועם התרגולים, עם חיזוק האמונה. נראה לי שכן. זה הכי מתאים, כן. זה מתאים לכל אחד, אבל הכי מתאים לאלה שכל הזמן עסוקות ואומרות שאין להם זמן, בדיוק. מצוין. אני מניסיון. אני עובדת כל החיים שלי, אני עובדת כמעט משרה מלאה, בחיים אין לי זמן לעצמי. אם אני לא אעשה את פעם בשבוע הזה, אז פשוט לא יהיה לי בבית. בדיוק. כן, זה באמת, זה נכון. הרבה הרבה נשים מרגישות ככה באמת. אז כמו שאמרנו, זה חדר כושר. אם אנחנו לפעמים לא נרשמים לחוג התעמלות, אנחנו לא עושים את זה בבית. אז צריך את זה לפעמים. תודה, שפרה. מי עוד רוצה להציג את עצמה? כן, מרים. כן. אני מחזקת את הדברים של שפרה, גם אני שנה שלישית, וכל שנה אני מרגישה שכמה שלמדתי, אני צריכה עוד ועוד הרבה ללמוד, ולהתנים עוד ולתרגל עוד, אבל מה שכן, קיבלתי כלים מדהימים איך להתמודד עם ניסיונות של החיים, ומה שהגברת שמה אמרה קודם, אני פשוט הגעתי למקום הזה, ברוך השם, שאני יכולה לעמוד מול האנשים, להיות מי שאני, איך שאני, מחובקת, ברוך השם, עם הכלים שקיבלתי ממך, וממש איך שאני, בסדר גמור, אני לא שמה לב על אף אחד, דרך שלי זה הדרך שלי, שלמה, אני שאת. וזה חשוב אולי להדגיש שזה לא היה מקודם, כאילו שזה היה חסר. לא כל אחד, כן. מנשים שאני משתדלת גם קצת לספר או לחזק דרכי השירות שם, שזה פשוט מקרים לסביבה. מקסים, כן. מקסים, באמת מרים, עשתה לך לך מדהים. והנה, דוגמה, ברוך השם. תודה מרים. אבל אתם יכולות גם לדבר על עצמכן, אם אתם רוצות להציג את עצמכן, משהו להגיד על עצמכן. את רוצה? כן. אני באה. שלום. זהו, את מחדרה. זהו, עכשיו אני... כן, וואו. אז אתה אמרת קודם על שהביטחון מגיע גם, אז זה קרה לנו, ואז אחרי חודש עברנו מקום שינוי את הכל. וואו. מדהים. זהו, אז עכשיו אנחנו כאן, אז אמרתם לי כאן, ברוכה הבאה. שיהיה בהצליחה ויישוב טוב בבית שמש, שיהיה לכם קבלת פנים טובה מכל התחומים. אוקיי, כן. קוראים לי רבקה ועשית הסדה של הלימוד, והרגשתי ממש שינוי חדש, חשבתי שמשנה שנה, מה יהיה? יופי, מקסים. רוצה משהו על עצמך לספר לנו? גרה בבית שמש. גרה בבית שמש.
טוב, אוקיי. עוד מישהי? טוב, מי? אנחנו נשמור אותה לתמונה. היום ביקשתי ממנה להביא תמונה שקשורה לשיעור. אז אני אשמור את זה עוד מעט. אולי דקלה? כן? האמת שאחד הדברים שמבחינתי בביטחון אני צריכה לעבוד עליו זה לדבר אותך. יופי. אני מרגישה שיש לי כל כך הרבה מה להגיד, אבל אני משתקת, ממש. אוקיי, אולי אני אדבר? לא, אז צריך לתת את המקום, באמת. כן. אז אני דקלה, וזאת השנה השנייה שלי, שהיא בעצם שנה א', השנה הראשונה שלי הייתה שנה ב'. וככה, באמת, אני רואה פה הרבה נשים מדהימות שהיו איתי שנה שעברה. שאני יודעת שהם פה עשו גם שנה ג' וד', ואחרי ששמעתי את כל מה שאמרו פה, אמרתי לעצמי, זה באמת לא משנה, כי כמו ששפרה אמרת, תמיד צריך תחזוקה. הניסיונות באים אותו דבר, אותה גברת בשינוי הדרך, ותמיד צריך את התחזוקה הזאת. אבל כל אחת יש את ההזדמנות בעצם להתחיל מבראשית התהליכה שלה. וגם אם היא רצה, גם אם היא חזרה אחורה, לא משנה מה קרה, אפשר להתחיל מזה ראשית, וזה יפה. זה מדהים, כי אני רואה פה גם את נשים שכביכול לתפחת עשו עבודה כבר 4 שנים, 5 שנים, עולה עד כמה, וחוזרות לשנה הלב. וזה פשוט מדהים בעיניי, אני שמחה להיות איתכם. ממש. תודה לקרא, מקסימה. עברת את המבחן. יופי. כן, אני רואה את זה. אז זה מקסימות, הפחד שלי, הביטחון העצמי שלי, עדיין מרגיש. אנחנו נחזק אותו. הייתה לי מישהי בשמחה. כן. אני עובדת עם אתי כרמלי, שהיא למדה... שנה א', כן. באותו חדר. וכל יום אחרי שהיא הייתה מסעזה ערב קודם, אז... היא מתחילה להגיד לי בראשי פרקים מה היה ומה עשו ואיך תרגלו. וכל פעם שהייתי באה, תשאלי מה קרה לי, ואז רגע, רגע, תשמעי, חווה אמרה שקרה לך ככה וככה, ותתרגלי ככה, ותראי, אמא תרגישי ככה, ותעשי ככה, אז תשמעי לך ככה. וכאילו, חיים את הסדנה, הייתי איתה את הסדנה במשך, לא הייתי בסדנה. כן, אבל דרכה. אבל חיים איתה במשך שנתיים. וכשזה התחיל, היא אמרה לי, את לא נכנסת לחדר, אני לא יודעת, עד שאת נרשמת את הסדנה. היא פשוט ממש קיבה אותי, ואני שמחה שאני פה. ברוכה הבאה, באמת. קבלת פנים. כן. השרה מאוד מאוד, היא הרגישה שזה פשוט ממש שינה. שינה לה את כל החיים, את כל השקפה, את כל ההתמודדות עם עצמה, עם ההיסטריה, עם ה... זה מדהים שאת כאילו חווית את הדרכה, ועכשיו את... בדיוק, אני ממש חוויתי, זה כאילו לא נראה לי חדש. כן. כל הזמן היא גם הייתה נותיתי את השפילות ואת... מקסים, מקסים. יופי, אז עוד יותר יהיה לך קל להתחבר, ברוך השם. יופי, אז באמת ברוכה הבאה. האמת, אני פגשתי עם מישהי שהיא גרה בחוץ לארץ. מה השם שלה? אמרת? נכון, אני צריכה לזכור. איפה הפה? המדבקות, לא לכולם שמה ולא כולם. אהה, אז תעבירו את המדבקות. כן, כן. מי שמתפגש לי, מישהי, היא בכלל גרה מחוץ לעיר והכל, והיא אומרת, תגיד, את גרה בבית שלה? אז פשוט את גרה שמה, אז כאילו, מה בכלל, על מה את בכלל? אמרתי לה, מה פירוש? אז היא הסבירה לי את כל הזה, והיא באמת שינה את החיים, ואת רוצה לעשות שהיא הלכה לעשות כאלה צעדים לא לעניין, ולא... שהיא לא רצתה לעשות אותם, אבל היא הייתה בטוחה שזה, ואיך שהיא הייתה פה, אז כן, הכל פשוט, הכל השתנה. אמרתי, טוב, אז אני נעשה. יופי, אז בעזרת השם שגם לך יקרו הניסים האלו. לא, אני מאוד אוהבת את הקטע הזה שמתחברים לחגים האלה. כן. זה נשמע לי שזה מתאים, ואני טובה, בעזרת השם. כן, יופי. באמת, נאחל לך שיהיה לך באמת חוויה נעימה וחיובית. אז כן, אריאלה. רבנו אמר שאדם יכול לעבור את כל חייו בשנה. אני עברתי את זה. להגיד הרבה מחיי בשינה עד שהגעתי אליי, וברוך השם מה שנפתח על כל העבודה הפנימית שלך ומדברת עליה, תוצאות גדולות שרואים אותה, ויש תוצאות דקיקות שחזקות כמו נתרים חזקים שבונות את הפנים של הנפש,
ואת החוזר שלך והאתגרים שלכם. אני יכולה להראות לכם שני דברים שנפתחו לי אצל חווה, כי זה דברים חיצוניים גדולים. אחד מהם זה שברוך השם, בזכות חווה ובזכות החברה הטובה של אורלי, התחלתי לצייר, רק לפני שנתיים. הדבר שני זה שהתחלתי לכתוב בכלל אותי שאני יודעת לכתוב. חווה אמרה מקודם ששינויים אמיתיים באים בשלט לאט, במנות קטנות, קטנות קטנות. אז אני כתבתי משהו שבאמת זה מתחבר למנות הקטנות הקטנות, וכל אחת יכולה ממש יפה להתחבר לזה. עליך לך שכתבת? מה? עליך לך שכתבת? כי הבאתי את זה, הבאתי את מה שכתב, על עליך לך, כן. זה משהו שכתב. אוקיי, חידושים. יופי. אני חושבת שזה שלך, אני שמרתי את זה לשיעור. נראה לי שזה מה שאת כתב. טוב. רגע, רגע, לא שומעים אותך טוב. רגע. מעט קדושה מסתמנת דרך הורי נפת המישי. קמצוץ קדושה מקובלת נזרת על התפשי. טיפה קדושה נשאבת עם האבק. קורט קדושה ממרקת עיניים ורצות. רסיס קדושה נלחש לבצק החלות. קמצוץ קדושה נשפח מרוטב הדגים. טיפת קדושה מספגת בידיים ורציבות. קוף קדושה מרימה את תמונות השפתיים וחילות. טיפה קדושה נושבת בחלון וכוונת לחיים ואחות. מעט קדושה זורמת ימי הברז והסבון. קצת קדושה מתערבלת בקצב העוגה. מעט קדושה ממריצה ידיים מכאן ומשם. רסיס קדושה עוזר כוחות ומתניים מתפוקחות. קמצוץ קדושה חודר לירקות המפתחים, קור קדושה משמן פרמותים מפתילות, טיפת קדושה מלטה בגלת קטן המתאים של מתפתנים, רסיס קדושה מתעדה בחוסת השבת המבועצת, מעט קדושה מתאמנת במפה לבנה קדושה, קצת קדושה מתנפצת בצלחות הרחות ובספים, טיפה קדושה מבשמת רצפות רצפות, קמצוץ קדושה מזרימת דם בגרודי הרגליים. מעט ועוד קמצוץ ועוד קורטו ועוד קצת ועוד טיפה ועוד רסיס אוספת אוצרות ועוצרת אותם עד להדלקת הנרות. ובאש הגפרור המצית את התפילה פותחת אני בתפילה עם הרבה קדושה. בסדנאות של חווה, זה הקצת והטיפה והטיפה והטיפה, ובסוף השנה פתאום אנחנו מגלות בעצם אדם חדש, שונה, בנוי הרבה יותר נכון, הרבה יותר אמיתי, שאני לא יודעת להגיד, הרבה יותר בקדושה, באמת, ורק להודות לך על שנתיים מדהימות. טוב, נקווה שיהיה עכשיו עוד שנה מדהימה, בעזרת השם. תודה, תודה רבה אריאלה. טוב, אז אנחנו באמת נעשה ככה הקדמה לשיעור הולך לך. כל שיעור אנחנו ניתן לכם גם הפסקה למשך איזה רבע שעה. אז עכשיו בוא נאמר עד 9:30 אנחנו נמשיך, ואז נתחיל את השיעור בעומק. אז נעשה עכשיו הקדמה. ותודה לכל אלה שקפצו למים והכירו לנו את עצמם האמיצות. טוב, אז... כן, אורלי, אמיצה. את גם רוצה להיות אמיצה. כן, זה דיבור שמורי שהעבודה של אריאלה. כן. באמת, הסדנה הזאת תרמה לנו המון, אני באופן אישי, ברמה שאני לא מבינה איפה העדים של היוצרים, והיום קיבלתי כבר גם עוד אינטיבית. אני ברוך השם כבר הרבה שנים עושה שיעור בעיר שאני נמצאת בה, והוא היה מנותק באיזו צורה מסוימת, וברגע שהגעתי לסדנה, קיבלתי פה כלים לגמרי אחרים. התחלתי להבין ולהאמין בכלים וביכולות שלהם, אני שמע עם מה שהם פסוקים מהם את זה, והתחלתי להעביר את זה קופי פייסט לבנות שלי בשיעור, והשיעור גדל ומתעצם, והבנות שם מתחזקות, הן מכירות את חווה דרכי, דרך התפילות שלה, דרך הדיבורים שלה, הדיבורים של רבי נחמן, דרך חסידות, וכל מה שדיברתי, אבל היום זה בא לי מקום אחר, יותר מבורר, יותר מובן, הרבה יותר חם, הרבה יותר אוהב, הרבה יותר מהלב, ו...
וזהו, אנחנו עובדים ברוך של פעם השלישית, ולהיות מחולון. אז כל מי שמתעצלת, ממש לא. אנחנו עושות בסירות נפש. אמרתי לראייה בפעם שהסדנה הזאת היא אחוזים גדולים ממנה, זה הדרך שאנחנו מגיעות, ואז אנחנו מתחילות להציב בעיות, וכשאנחנו חוזרות, אנחנו לומדות מה שלמדנו ומשליחות את זה עם הכלים שלך. עם הכלים שלך, ואפשר לנתח. וככה עוברת השעה הלוך לשעה חזור. אז ברוך השם, זה גם חלק של הנתן. מקסים, מקסים. אז זה היה חלק באמת לבוא לבית שמש, כי זה... אז אולי נסתה איתן, אז ההמלצה, אז בגלל זה המלצתי. אנחנו בחדרה, אז אמרנו שיש יותר מאיזו, אבל נתנה לבית שמש. כן. אולי גם עוד הכל מסכים. אז באמת, ישר כוח, אבל... לכן, על הנסיעה, ובאמת בעקבות באמת התהליכים המדהימים שאורלי ואריאלה עברו בשנתיים האלה, אני ממליצה לכל אחת, כמו שאמרתי, לתפוס איזושהי חברה כאן מהקבוצה הזאת, ופשוט לתרגל ביחד, לדבר ביחד על הכלים, אתם תראו שזה יוביל אתכם למקום אחר, זה שווה. אצלם אליהם ברם, הם נוסעות באוטו, אז הם, כן, אבל... תתפסו את זה פה ככה בטלפון או איזושהי פגישה או משהו כזה שיעזור לכם לתרגל. עוד דבר אחרון מאוד חשוב באמת, להיחשף, לא לשמור פנימה. במקום שבאים כולנו לטרפל, כולנו מאוד מאותה נקודה, מאותו רצון, עם אותם בעיות, לאף אחד אין משהו אחר לחדש. אז באמת, להיחשף, להיפתח, לשתף את חווה עם משהו פורה עד אינסוף. הלוואי, בבקשה. כל הטוב. אז קודם כל אין עוד ממנה לקחת ממנה דברים. להיפתח, זה חשוב. כן. כן, כן, חשוב. מה שיצא על מקום אחר שאת כבר יוצאת ממנו כדברים, שזה מקום פנימי בעצם כבר, או מקום מובנה, שהחיצוני, הדברים החיצוניים, הוא פנימי. כן, כן, ועכשיו הגילו פשוט חיזוק פנימי יותר בזכות ההכוונה, בשביל שלך, ובחד, הסגנון, הראש, הדיבורים, הנקודה שהייתה מאוד רדומה. אני במסיבת סיום, כל אחת מכינה משהו ממה שהיא למדה, אז אורלי הפתיע אותי בגדול לשנה שעברה, ואני פשוט בכיתי בהתרגשות מהתפילה שלי שהיא הקריאה, אבל היא הקריאה אותה כל כך מדהים, שאני פשוט התרגשתי בזכותך. תפילה זה נקרא מתנת ראש חודש, בעזרת השם בראש חודש הבא, אז תקראו אותה. טוב, אז אנחנו נעשה ככה הקדמה באמת לכל החומר שאנחנו עם עד השנה. כמובן שכל אחת מאיתנו, כל אחת שיושבת פה, היא באה בשביל לעשות שינוי. זה חשוב לי באמת להדגיש את הנקודה הזאת. לא משנה איפה אני נמצאת, לא משנה מאיפה אני מתחילה. כל אחת רוצה איזשהו שינוי בחיים שלה. כל אחת. ובדרך כלל, אם נתבונן על החיים שלנו, אנחנו נראה שהרצון שלנו לשינוי הוא נובע מאיזשהו כאב שאנחנו חוות. את זה גם הזכרתי בהרצאת מבוא, שממש כמו שכתוב, שאפילו על עשבים יש מלאכים שממונים עליהם ומכים אותם ואומרים להם גדל, שזה נראה תמוע, מסתכלים על הטבע, מסתכלים על היופי של הבריאה, על הצמחים, על כן, העשבים. זה נראה משהו שגדל כל כך יפה מעצמו, אף אחד מאיתנו לא הייתה מתארת לעצמה שיש מלאך שמכה אותו ואומר לו גדל, ואחרת הוא לא היה גודל, נכון? אבל זה האמת, זה מה שחזל אומרים לנו, שיש מלאך, המלאך זה הכוח הרוחני שמצמיח את אותו צמח, הוא אחראי על הצמח הזה ואחראי על הגדילה שלו. אבל איך הדרך של הגדילה? הדרך של הגדילה על ידי המכה שהוא מקבל. המכה הזאת בעצם הייתה יכולה להתפרש באופן שלילי. דמיינו שאתם צמח בתוך האדמה ואתם מתחילות לבצבץ החוצה, ואז פתאום אתם חוטפות בום כזה על הראש, כן? עכשיו, אם הצמח הזה באמת היה רגשי כזה, אז מה הוא היה חושב לעצמו? איך הוא היה מפרש את המכה הזאת? תחדל, כן? תיכנס לתוך האדמה חזרה וזהו, תתייאש. אל תצא מפה.
תיקבר בתוך האדמה, וזהו, ואין לך סיכוי. כן, בפרט אם היה חווה את זה יום-יום. יום-יום הוא מנסה להוציא את הראש, והוא טרח, הוא מקבל מכה. אז זה הרגשי לפעמים שלנו, מהמכות שאנחנו חוטפות כביכול בחיים, אבל באמת אם נראה את זה בצורה נקייה, אפשר לקחת את זה לשני כיוונים. או לקחת את הכאב הזה, לקחת את המכה, ובאמת באופן השלילי להיות במקום, להיות בחדל, או להיות במקום של הגדל. זאת אומרת, לקחת את המכה הזאת, תגיד, המכה הזאת באה לגדל אותי, היא באה להצמיח אותי, היא באה להוציא אותי מכוח לפועל. וכך ממש כל ניסיון בחיים שלנו, כל כאב בא לגדל אותנו, כל כאב בא להצמיח אותנו, כל כאב בא להחזיר לנו חלקים מהנשמה שלנו, שאולי שכחנו מהם, שאולי עבודים, תודה רבה, בתוכנו. אז יש לנו פה, כמו שאנחנו רואות, אנחנו נעבוד על זה. קודם כל, עבודה על הפירושים, הפירושים שאנחנו נותנים לכאבים בחיים שלנו. באופן הכללי, כולנו כבר עכשיו יכולות להצעיר לעצמנו, ולומר, אני לוקחת, אני רוצה לקחת כל כאב בחיים שלי, ולצמוח ממנו, ולהתעצם ממנו, ולעשות איזשהו שינוי חיובי בחיים שלי מתוך הכאב הזה. וזו הסיבה שאנחנו בעצם נמצאות פה. אז כמו שאמרנו, כל כאב בעצם, המסר שלו באופן כללי, זה תגדלי, תצמחי, תוציא את הכוח שלך מאלם לגילוי, כמו אותו צמח שנמצא בתוך האדמה, והמכות האלה, כביכול, מזכירות לו, מעוררות אותו לחיים, מזכירות לו שהוא יכול עוד יותר לגדול ועוד יותר לגדול, עד שהוא מגיע לשיא תפארתו, כביכול, שהצמח מוציא את הפרי או את הפרח היפה. אז הוא כביכול באמת מוציא את הפנימיות שלו מכוח לפועל. אז כל אחת מאיתנו יש לה בשנה החדשה איזה שהם חלקים בנפש שהם בחינה של גרעין ועדיין לא יצאו מכוח לפועל. ולזה אנחנו רוצות להתחבר, כל אחת איפה שהיא, באשר היא נמצאת. איפה אני מרגישה שאני רוצה לצמוח השנה הזאת? איזה חלקים באישיות שלי אני רוצה לגדל בתוכי, להעצים, לפתח? ועל החלקים האלה אני אתמקד השנה הזאת. עכשיו יש באמת, גם זה אמרתי בהרצאת מבוא, לכן זה חשוב לי מאוד שכל אחת, אני אתן לכם הזדמנות לשמוע אותה עד הפעם הבאה, אם לא, נצטרך לחזור על זה ולדבר על זה כאן ביחד, אבל ממש דבר חשוב שאמרתי שם, שיש שני סוגים של איסורים. קודם כל, הגמרא אומרת שכל דבר שקורה לא כרצוני זה נחשב איסורים. כן, זה לא שאיסורים זה רק מחלה קשה או חלילה, איזשהו תאונה או משהו כזה, אלא זה ממש כל דבר שלא הולך לי כרצוני. זה נקרא איסורים לפי הגדרת הגמרא. יש, האיסורים מחכים יש שני סוגים, אני רק ברשותכן אברך, כי הגרון שלי קצת באמת, הקדוש ברוך הוא ריפא אותי בנס. בשבוע הקודם ממש השתעלתי. אז הנה, אני אברך רגע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אז יש איסורים אובייקטיביים, זאת אומרת זה דבר שקרה ואין אי אפשר, אין ויכוח עם הדבר הזה, אי אפשר להתווכח עם הדבר הזה. דוגמה, נגיד מישהו נפל, הוא עכשיו קיבל מכה ברגל והוא לא יכול עכשיו נגיד ללכת, אז זה משהו אובייקטיבי, הוא נפל, באמת כואב לו, באמת הוא לא יכול ללכת. אין פה איזה פירושים, אין פה איזשהו דמיון. זה משהו שקרה באמת. או חלילה, נגיד, מישהו זרק עכשיו משהו וניפץ את החלון. עכשיו, החלון מנופץ. אין כאן אפשרות להתווכח עם המציאות הזו. זה איסורים אובייקטיביים, זה דבר כביכול רע שקרה במציאות שאי אפשר להתווכח איתו. זה כאב שהוא בלתי נמנע. זאת אומרת, לכל אחת מאיתנו יש בחיים שלה חלקים כאלה של איסורים אובייקטיביים שהם מבחינתה כרגע למה שקרה בלתי נמנעים. אני לא מדברת לגבי העתיד, לגבי העתיד אנחנו נלמד איך אפשר להשפיע שהאיסורים יפחתו למינימום. אבל מה שכבר היה אי אפשר להשיב. אז קרה